לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. אח שלי, אם חשבת פעם שיש לך כוח, ברור לא מראה לך בשנייה מה יכול לקרות. רבותיי, בשבת אנחנו... שמעתי הזקה? אמרתי, אשתי, עזבי זה, לא נראה לי הגיוני. מה הזקה? מה קשור עכשיו הזקה? שמחת תורה, שבת. לא שמענו משהו, לא כלום. כנראה הצופרים מקולקלים. נכנסנו לממד ואני שומע פפפפ. אמרתי, או, כנראה שזה לא צחוק. טוב, הם יורים, תמיד הם אוהבים לראות את המטומטמים האלה. בסדר. הלכנו להתפלל. הרב, שמעת מה קרה? שמעת. אמרו, כבשו את קיבוץ בערי, הרגו 50. וכתפסו חייל אחד בשבי. הזדעזענו. לאט לאט 100, 200, 300, 400, 500, וזה עולה ל-700 ו-900 ו-1000, היום כבר אומרים לדבר על 1,300, 3,000 פצועים, כמה מהם אנוש. בוא'נה, זה טבח שלא יאומן כי יסופר. אבל בתוך התופת הזאת, רבותיי, גם שם מראה הקדוש ברוך הוא את פניו. יאר השם פניו איתנו סלע. אתם יודעים, שמעתי מהרב בידרמן, שמשמור אותו, הוא אמר, אתם יודעים, בבית שאתה נכנס יש עינית, נכון? נכון, יש עינית? אם אני עומד בחוץ, זה מסתכל מבפנים, הוא רואה אותי. איך אתה מבחוץ יודע שמישהו מסתכל עליך? כשאתה רואה שהעינית נהיית שחורה, יש שם מישהו. רבותיי, כשהעינית נהיית שחורה, שנהיה שחור בעולם, לא מסתדרים דברים, דע לך מישהו מסתכל עליך. יש מישהו פה שמנהל את העולם. רבותיי, זה יכל לי... אתם יודעים מה זה 2,500 מחבלים עם כאיזה נשק ומכוניות? רבותיי, הם יכלו לנסוע לאן שהם רצו. הם יכולו להגיע עד פה. רבותיי, אף אחד לא מוכן, אף אחד לא יודע, אף אחד לא כלום. כולם נשקים, תאמרו לכם, רק עומדים בכביש גאה. וכל אוטו שעובר. אתם יודעים איך זה יכל להיגמר? לא עם אלפים, עם עשרות אלפים. והם יכולו... ואם הם מתחילים לחבות לך פה, לברוח, לך תמצא אותם. לטבוח כל ישרי דרך. כמה הקדוש ברוך הוא שימה את עיניהם. כמה שלח פתאום את זה שיוריד עוד אחד, והוא הוריד עוד אחד, וזה מסר נפש, וזה... לא יאומן כי יסופר. רבותיי, תדעו לכם, אם כל מה שקרה זה נורא והיום וזה קשה, תדעו לכם, זה יכול להיגמר קשה, לא שבעתיים, אלא 7 שביעיות. אבל הקדוש ברוך הוא לא ינום ולא ישן, שומר ישראל.